קודם את רפי, אחרי זה את מנהלת בית הספר, ורפי יספר מי תרם. דבר ראשון, מרים כוסית, לא? לא, קודם מורידים את ה... קודם מורידים? כן, אתה לא. מה? אז היזמים. טוב. היזמים. הפרויקט הזה של המעבדה לביולוגיה ימית התחיל למעשה לפני 5 שנים, כשהמחזור שלי התכנס לחגוג את 50 שנה לסיום בית ספר. ואז באנו למנהל הכפר, בית ספר. אז עוד היה בית ספר. אז עוד היה בית ספר בשבילנו. ושאלנו אותו, מה אתה צריך? בזה נזכרנו. בזה אנחנו... אני חושב שעשינו את שלנו. המעבדה עוד לא מוכנה. היא לא מוכנה רק בתחילת שנת הלימודים. אבל... רצים. החכמים. שגיא. שלום לכולם, שמי די שגיא, אני בוגר מחזור ה', יחד איתי האמיתי אלי קמה. המחזור שלנו התחילו בו 68, סיימו 24, לצערי רק 19 מהם מסתובבים בשטח עדיין, ובתוך התשעה, בתוך האלה שסיימו רק 9, סיימנו את קורס חובלים, כך זה סך הכל מחזור די מצומצם. נהנינו לאתגר שהציב לנו רפי ברצון. אני חייב להגיד שלא רק בוגרי בית הספר, אלא היו צריכים לרתום גם אנשים שעזבו בשלבים שונים, אפילו כאלה ששיבו בשנה ראשונה, כמו אנשים מפורסמים בארץ, ארי מתקלביץ' ויאיר שטרן וחבר'ה כאלה, וגם את כל החבר'ה שלנו שנמצאים בחו"ל. כך שלמרות שהמחזור קטן, באופן יחסי, קטן איזה סכום צנוע, אבל אני מאוד שמח שהוא ישמש למטרה ראויה אחרת. שני דברים רציתי פה להגיד, לצערי, בדיוק לפני כמה שבועות, לפני הטקס הזה נפטר אחד מהחבר'ה שלנו ששהה בחו"ל, ספיד וורנר, ולעזור לבנו, הוא היה איתנו שנתיים, הוא לא יודע, עדיין תרם, וזה אני חושב שכבודו זה בטח כזה. רק מילה אחת להשלמה. העירו לנו שהשלט הוא בלי שמות, ויש כאלה שתרמו הרבה, וגם מהמשפחות של אלה שהלכו מאיתנו, תרמו ואמרו שאין פה את השמות. אי לכך, פניתי למשל לבן של חנוך בלושטיין, קינצלר, ואמרתי לו, תשמע, השמות יהיו במלגות. להגיד תודה. להגיד תודה על הידידות היוצאת מן הכלל הזאת. שאני חובה בפר זמן הקצר, אבל זו ידידות רבת שנים שאתם מלווים את בית ספר כל כך הרבה שנים. אני חושבת שזכה מקום שיש לו עמותה שמלווה אותו עמותת בוגרים באופן הזה, ואני מקווה ומאמינה שעוד יהיה לנו הרבה מאוד אתגרים משותפים בעתיד, ותגיעו הנה עוד הרבה פעמים לחנוך דברים. והרבה נחת שתוכלו לראות שאנחנו נצא קדימה. אני רוצה להכיר לכם את מנכ"ל החברה, אתם יודעים שהרק בעצם להתחלף, ואני אמרת פשוט. תודה לכולם. אני, כמו שאתם יודעים, אני החלפתי את אריה בתקן של מנכ"ל בפועל. ואני הייתי רוצה להגיד שלוש תודות. לחיים. לחיים. עזרת לו. עזרת לו. שנינו? כן. עכשיו הפרויקט הבא.